שמשום, בניגוד לשנים עברו. יכולת השתפרה והשתדרגה. הוכחה קיימת. מערכת כיפת ברזל רשמה השבוע הישג מבצעי יוצא דופן, כשהצליחה ליירט לראשונה גם פצצות מרגמה ולא רק רקטות. התקדמות הטכנולוגית היא מאוד גדולה, אני מעדיף לא לדבר עליה, כי בסוף אני לא רוצה לחשוף את איך שאנחנו מפתחים את המערכת. ביקרנו היום באחת הסוללות הפרוסות בדרום. הלוחמים כאן מאז ינואר. בחודשיים האחרונים ראו את אלפי הפלסטינים יוצאים לגדר מדי יום שישי. אבל בשמיים נשמר השקט. ביום ראשון, כשבצהל העריכו שייתכן ירי רקטות, הם נכנסו לכוננו. יום שלישי האחרון, שעה 7 בבוקר, ירי של מתחים גדולים לכיוון המרחב, בו נדרשנו להגיב בזמן אמת לאותו איום. איום שבסופו של דבר סוכל. אבל עם ההתקדמות יש גם אחריות. איך מרגישים לוחמי הסוללה כשפצמר שהם היו אמורים לירט נוחת ביום שלישי בבוקר בגן ילדים? אני לא מגדיר את זה ככישלון. בסופו של דבר, כן, זה לא בידיים שלנו, כי אנחנו לא רובוטים, כמו שהמסור שלנו אמר, אז ככה כישלון של המערכת. אנחנו פשוט יכולים להגיד באמת תודה לאל שלא נכחו שם אנשים. אתה, יש לך תחושת זיקה מאוד גדולה למרחב שלך. ברגע שמטרה נופלת על הרצפה, אתה מרגיש חלק מזה. אתה לא מנותק. האנשים שיושבים במרכז ניהול עירותים הם לא רובוטים. המלחמה שלהם היא של שניות בודדות. אנחנו נמצאים במרחבים סמוכי גדר, שזמן ההחלטה לקבל בהם היא של שבריר השנייה, או מספר שניות בודדות. ולא, זה לא המחשב, הכל על כתפיים של חייל אחד שצריך לקבל החלטה בהרף עין. בסוף יש אדם שמחליט. יש אדם שמחליט, אנחנו לא עובדים בשיטה אוטומטית. ובגלל זה זמני התגובה הם כל כך קצרים, ובגלל זה החדות והדריכות נדרשות להיות כל כך גבוהות. הלוחמים באתרי השיגור נמצאים בעצמם בתוך טווח הרקטות ללא מיגון. וכשנשמע את אזעקת צבע אדום... אין כאן יותר מדי מרחב מוגן, אז אנחנו פשוט תופסים את השכפצים שלנו, שמים את הכזאת שלנו הכי הכי מהר שאנחנו יכולים, ונשכבים בין כפלי קרקע, וזה מה שקורה בעצם, הכי מהר שאפשר. לפעמים האיום הוא על מרחב אחר. יש רעש מאוד גדול, ופתאום, הופה, הצד הזה עובד פתאום. בסוף השבוע הזה, בשקט המתוח ששורר עכשיו בגבול עזה, הם מרגישים שעמדו במשימה.